סוכות, שאנחנו חוגגים היום ישיבה בסוכה, שבעה ימים, זכר למה שהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים, הושיב אותנו בסוכה, גם למאן דאמר סוכות ממש, גם למאן דאמר ענני כבוד. אלה דברים שלא קשורים בכלל לחודש תשרי לחורות. אפשר לשבת בסוכה גם בחשוון וגם בתמוז וגם באב. אין את הזמן שהקדוש ברוך הוא הושיב אותנו בסוכה דווקא בתקופה בחודש תשרי. אני רוצה להדביר את הדברים בגלל שלמשל חג הפסח, שהוא זמן חירותנו, אנחנו לא רק חוגגים את זה שיצאנו ממצרים בשנת 2448 לבריאת העולם. חג הפסח הוא לין שימורים לקדוש ברוך הוא מששת ימי בראשית, הוא יונק מששת ימי בראשית, והיום הזה היה מיועד אצל הקדוש ברוך הוא כבר מששת ימי בראשית, והיה ידוע גם לאדם הראשון, והאדם הראשון הודיע על היום הזה כבר לקין והבל. דברי חז"ל מפורשים, בפרקי דרבי אליעזר, נקרא את הדברים בפנים, אומר האדם הראשון לבנים שלו, הופיע בפרקי דרבי אליעזר בפרק כ"א: הגיע ליל יום טוב של פסח, אמר להם אדם לבניו, בליל זה עתידים ישראל להקריב קורבנות כספים. אדם הראשון אומר לבנים שלו, לקין והבל, מדובר שקין והבל עוד חיים, הוא לא נכנס לסוגיה כמה זמן קין והבל חיו, במחלוקת של חז"ל, קין והבל עוד היו בחיים, שניהם, אומר להם, בלילה הזה עתידים עם ישראל להקריב קורבנות, תביאו גם אתם קורבן. הביא קין מותר מאכל כליות, זרע פשטן. קין הביא את הקורבן שלו, זרע פשטן, זה הקורבן שלו, הביא מפרי האדמה, אומרים חז"ל מן היערות שבאדמה, לפי מה שכתוב כאן זה היה פשטן. זויר כותב שהוא הביא פשטן, כי הוא למד מסופי התיבות של המילה קורבן, הוא למד שזה פשטן. כי קורבן, אותיות קוף ריש, בית נון, אם תכתוב את המילה קוף, כותבים אותה קוף ועד פי. אז האות האחרונה של קוף זה פי. ריש זה ריש קודשין, האות האחרונה של ריש קודשין, בית האות האחרונה זה תף, והאות האחרונה של נון זה נון. לסופי תיבות של קורבן זה פשטן, כך כותב הזוהר הקדוש, והיות הזוהר הקדוש כותב, הוא רק מסביר מה פתאום הוא בחר להביא פשטן, יכול להביא גם גזר. הוא אומר פשוט לא, הוא למד מסופי התיבות של המילה קורבן, הוא למד שזה פשטן, כך כותב הזוהר. הבל הביא מבחורות צונו מחלביהם, בתים שלא נגזזו לצמר. הוא הביא דבר שלא נאבד עדיין, לא גזזו ממנו לצמר. מדובר כאן כנראה בתקופה שכבר היה צמר, ולא איזה כפסים שהיו לכמה ימים. היה צמר, ולכן הוא הביא מבחורות צונו, מהמיטה שבצונו, דבר שעדיין לא נאבד, לא נגזזו לצמר. יש כאן ביור על פרקי דרבי אליעזר, יש הרבה ביורים. אחד הביורים על פרקי דרבי אליעזר הוא ביור של רבי אליהו האיתמרי, מה שנקרא באליהו כהן מאזמיר ועל שבט מוסר והמדרש תלפיות, יש לו כמה וכמה ספרים. אחד הביורים על פרקי דרבי אליעזר זה "ולא עוד אלא". הוא שואל, מה פתאום זה הביא משכן וזה הביא, מבחורות צונו? הוא כותב כאן: משום שקין הוא המייצג את המצרים. מצרים יצא מקין. היות ומצרים יצא מקין, אז הוא הביא משכן. ולמה? משום שהמצרים היו מגדלים פשטן. אנחנו נקרא את זה בעזרת השם בשבת בראשית. ארבעה נהרות שיוצאים מעדן. אחד הנהרות שיוצאים מעדן הוא נהר שנקרא פישון. הוא המשקה את כל ארץ חבילה. רש"י כותב שמה שהפישון הזה, הוא המשקה את ארץ חבילה, הוא המגדל פשטן, שנאמר בישעיהו אצל המצרים, ובושו עובדי פשטים. אז המצרים היו מגדלים פשטן. המצרים היו מגדלים פשטן, וקין ייצג אותם, אז הוא הביא פשטן. הבל שייצג את עם ישראל, הוא הביא מבחורות צונו, ועם ישראל יצא מהבל. כל אחד נשאל איך יצא מהבל, אבל הבל מת בלי להשאיר ילדים. אבל הוא אומר שהנשמה של הבל חזרה אצל שת. שתי אלוקים זרע אחר תחת הבל אחי. זאת אומרת שהבל חזר בחזרה, הנשמה של הבל התעברה בשת, ועד למילא כל מה שיצא מעם ישראל יצא דרך הבל, וזה המעלה הגדולה של הבל. כך כותב הביאור ולא עוד. יש ביאור נוסף שמופיע בספר פרקי דרבי אליעזר, הוא הביאור של רבי חיים פלאג'י. קוראים לביאור הזה פר אחד, זה שם הביאור של רבי חיים פלאג'י. הוא כותב את אותו רעיון, הוא רק מביא דבר נפלא. קין הוא בלי פשטים, שהוא גדל למצרים, והוא מהכת של פרעה. אילו הבל הביא בחורות צונו על הגאולה.
לעם ישראל הסתבא להביא בכורות צולבות. לעם ישראל הביא את הצולק, שחיטת הפסח, אז הבל הביא את בכורות צולבות, אותו דבר. וכתוב בתורה, ואישה השם אל הבל ואל מנחתו, אומר רבי חיים פלאג'י, ובזכות ואישה השם אל הבל, זכו עם ישראל לביושע השם ביום ההוא. הביושע השם ביום ההוא, שאתה תקרא בעזרת השם בפרשת בשלח, יונק מה שהרע כבר 3,300 שנה קודם לכן. ושם כתוב, ואיש השם אל הבל ומנחתו, מזה זה יונק. כך כותב רבי חיים פלאג'י בביאורו פרשת. יוצא שהיום הזה שבו יצאנו ממצרים, היום הזה הוא לא יום שנולד ברגע אחד באקראי. הוא כבר מזומן אצל הקדוש ברוך הוא ליל שימור עמו להשם, בית שימור עמו להשם יונק מאותו זמן. הזמן הזה הוא הזמן שקשור לבריאת העולם. אדם הראשון כבר נודע לו מהיום הזה, זאת אומרת, זה לא נודע לו באקראי. הקדוש ברוך הוא כנראה אמר לו שזה לילה משמור אצל הקדוש ברוך הוא לכל מיני ניסים עתידיים, ולכן הוא נקרא בשם ליל שימור עמו. אז זה לילה מסוגל ביותר. אותו דבר, אפשר למצוא גם כאן הפרקים מאוחר יותר בפרקי דרב לזר, כאשר יצחק אבינו קורא לאיסו ואומר לו, הלילה הזה אוצרות וכללים בו נפתחים, פרקי דרב לזר פרק ל"ב. אמר יצחק אבינו לאיסו בנו, הלילה הזה, ליל הסדר, ליל יום הפסח, אוצרות וכללים בו נפתחים, כל העולם כולו אומר הלל, עשה לי מטרים עד שאני תעודי ואברך לך. הלילה הזה ליל הסדר, אומר יצחק אבינו לאיסוף, אוצרות מטלים בו נפתחים, תעשה את זה חכם, תביא את המטרים, אני אברך אותך. ומה הוא הביא לו? הביא לו שני גדיי עזים, אומר רש"י, למה אמר לו להביא שני גדיי עזים? אומר רש"י, אחד לקורבן פסח ואחד לקורבן חגיגה. אז זה היה ליל הסדר. אף על פי שהגויים חולק על זה, הגויים הבינו להביא בהלכות משה שונה, כותב שהברכה שברך יצחק אבינו את יעקב היה בליל ראש השונה. הוא מביא על זה תיקון הזויה, תיקון הזויה כך כתוב. אומר הגאון מווילנה, לכן אוכלים תפוח בדבש. למה לא אוכלים תמר בדבש? למה אוכלים תפוח בדבש? למה לא אומרים שבעת המינים? עדיף לאכול שבעת המינים בתוך דבש. הוא אומר פשוט מאוד, להיות וכתוב בזויה, שהברכה שברך יצחק אבינו את יעקב היה בליל ראש השונה, ומילא הוא אומר, כתוב שהוא הריח את הבדים של יעקב אבינו, כתוב היה חברי הסגדה, ואומרת הגמור במסכת עינית, שהוא הריח ריח של חקל תפוחים. זה הריח שהוא הריח מהבדים שלו. זאת אומרת, הוא מבין לה, לכן לוקחים תפוח בדבש כדי לעורר את הזכויות של הברכות שברך יצחק אבינו את יעקב אבינו בליל ראש השונה. כך מביא הגאון מווילנה, הוא מביא את התיקון הזה. אלה הדברים שכתובים בתיקון הזה. אם ככה, אנחנו מבינים שהלילה הזה של ליל הסדר כבר ניתן בששת ימי בראשית, זה לילה מסודר. אם אנחנו מדברים על חג השבועות, חג השבועות זה גם לא דבר שקרה לפני 3,300 שנה, בשנת 2448 לבריאת העולם, קרה וזה נגמר. אנחנו חוגגים כל שנה ושנה דבר שהיה. הלוכה בשולחון אורך, אסור לתרום דם, מושג בשולחון אורך, אסור לתרום דם בערב חג השבועות. ובגלל שאסור לתרום דם בערב חג השבועות, נאסר לתרום דם גם בערב פסח וגם בערב סוכות. אם תתאים לבן אדם לתרום דם בערב פסח, הוא ישכח מזה. שאסור לתרום דם, אם אתה אומר בערב פסח נתתי, מה הבעיה? היות ואסור לתרום דם בערב חג השבועות, זאת הסיבה שאסור לתרום דם גם בערב פסח ובערב סוכות. מה קרה? גמורה בשבת, אומרת הגמורה בשבת, יש שד אחד שנקרא תבוח, כך אומרת הגמורה, והשד הזה רצה להרוג את עם ישראל ולמנוע מהם לקבל את התורה, והשד הזה, אומרת הגמורה, נכנס במקום הקזת הדם. איפה שמקיזים דם, שם הוא נכנס, זה מקום כניסת הדם, שם מקומו של השד שנקרא תבוח. היות בעם ישראל שהם יצאו ממצרים והלכו לקבל את התורה, היה השד שנקרא תבוח שרצה למנוע מהם לקבל את התורה. כך כתוב בגמורה, כך בשולחן ערוך, אל תתרום דם עכשיו. בשנת תשע"ג, בערב חג השבועות, אל תתרום דם. מה, למה? כי מתנתרת, בשנת 2448 לבריאת העולם, אז היה השד שנקרא תבוח, אז מה אתה רוצה עכשיו? השד הזה הוא כבר עלה, הוא כבר לא ניתן. איפה הקבול הסתורי? כבר קיבלנו את התורה. הפשט הוא שבכל שנה ושנה מתעורר קבול הסתורי מחדש. אתה צריך להגיד עוד פעם איזה ונשמע, והשד הזה חותר מחדש, ואסור לתרום דם, וכדי שלא תיתן ותתרום דם, כי אתה מסכן את החיים שלך, כי נמנע לך לקבל את התורה. אז אסור לתרום דם בערב פסח, ואסור לתרום דם בערב סוכות, כי זה סכנה לחג השבועות. זאת אומרת שכל דבר ודבר יונק מאותו יסוד שהיה פעם. אם הכל יונק מאותו יסוד שהיה פעם, כל אחד שואל את עצמו שאלה. ראש השונה זה לא דבר שנבחר באקראי. ראש השונה כתוב בפסיקתא, מופיע בממד רשרא, בראי קוראו פרשה ל"א,
כתוב במדרש, בפרשת אמור, שעה ראשונה עלה במחשבה, מדובר באלף בתשרי שהקדוש ברוך הוא ברא את אדם הראשון. בכ"ה באלול נברא העולם, ככה אנחנו פותחים, בכ"ה באלול נברא העולם, באלף בתשרי נברא אדם הראשון. מה היה הסדר של אותו יום? כתוב בפסיקתא, המדרש מביא אותו. שעה ראשונה עלה במחשבה, שעה שנייה נתייעץ עם מלאכי השרת, ושעה שלישית קיבל שכרו, רקמו, גדלו עשה או גולם, בשעה שביעית נפח בו נשמה, בשעה שמינית הכניסו לגן עדן, בשעה תשיעית ציווה לעלות לכל מעת הדר, בעשירית צרד, באחד עשר נידון, בשנים עשר יצא בחנינה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, כשם שעמדת לפניי בדין ביום זה, ויצאת בחנינה, ככה יעמדו בניך לפניי בדין ביום זה, ויצאו בחנינה. זאת אומרת, לפני 5,773 שנה, הקדוש ברוך הוא דן את אדם הראשון, ומאז הוא דן בכל שנה ושנה. זה לא דבר שהאדם הראשון נידון באותו יום, ולכן אנחנו נידונים, כך אמרנו בסדר הזכרויות. תקנו לנו אנשי כנסת הגדולה לומר את זה, מראשית כזאת תודה. הקדוש ברוך הוא הודיע את זה בראשית הבריאה. ומלפנים אותה גילית, זה היום תחילת מעשיך זיכרון להיות ראשון. הקדוש ברוך הוא הבטיע ואמר את זה כבר בראשית הבריאה, זה לא סוד, זה לא בא לאחד. מראשית כזאת תודה, הקדוש ברוך הוא מסר הודעה לאדם הראשון. מלפנים אותה גילית, זה היום תחילת מעשיך, כל מה שאני אדון עכשיו את העולם זה זיכרון ליום ראשון, זה דבר שאדם. יום כיפר יונק ממה שקרה ביום שמשה רבינו חזר עם הלוחות השניות. כתוב בתנא דבי אליהו רבא, שעה שמשה רבינו ירד עם הלוחות בהר סיני במור בתייניס, יום מסירת הלוחות היה יום כיפר, אומר גם משנה בסוף מסכת תייניס, לא היו ימים טובים לישראל כ-15 בעד וכיום הכיפורים, אומרת הגמרא. בשלמה יום הכיפורים, אומרת הגמרא. מדוע, מה החגיגה שיש ביום הזה, אומרת הגמרא, שבו יום מחילת הבונות או יום נתינת הלוחות השניות, או שאת הגמרא, מה קרה בטוביה? הגמרא פשוט שיום הכיפורים זה יום שניתנו פה לוחות שניות. המקור לזה בתנא דבי אליהו רבא, שעם ישראל עמד למרגלות הר סיני ובחרו בתחיות נוראות ביום הזה. אמר הקדוש ברוך הוא, ביום הזה מחלתי על חטא העגל, וביום הזה, בכל שנה ושנה, אני מוחל לבנותיהם של ישראל. זאת אומרת, בכל שנה ושנה נקבע כיום הכיפורים, הוא נקבע כתוצאה ממחילה על חטא העגל, זה היום שנקבע לנו. זאת אומרת, היום שאנחנו יצאנו מיום כיפר, יום כיפר זה לא דבר שהוא נבחר באקראי. הוא נבחר היות ובמציאת, ביום הזה נמחלו עוונותיהם של ישראל, היות ונמחלו עוונותיהם של ישראל בחטא העגל, אז זה נקבע לדורות כיום מחילת העגל. אני לא רוצה להיכנס לסוגיה במבט אחר לגמרי, יש מדרש שמופיע בפרשת פינחס. אומר שם המדרש, ויקי שהקדוש ברוך הוא ליתן בכל חודש וחודש בחודשי הקיץ מועיל. הקדוש ברוך הוא בתוכנית המקורית שלו רצה שבכל חודש וחודש בחודשי הקיץ יהיה חג. שלא יפלו עלינו בתשרי כל החגים כולם, אלא לפזר את זה על כל הקיץ. המועדים כולם מדאורייתא כולם בקיץ. אין מועדים דאורייתא במהלך החורף. רק מועדים מדרבנן יש בחורף. בקיץ יש עוד שהקדוש ברוך הוא ליתן פסח וניסים, פסח שני מאיר, ציר עם קבול הסטוירו, תמוז היה אמור להיות יום הזיכורן, יום קבלת הלוחות, שזה שיבת וכתמוז שמשה רבינו היה רד עם הלוחות, היה אמור להיות יום הזיכורן, זה לא ראש השנה אלא יום הזיכורן, יום כיפר היה אמור להיות בתשבו או בעשרה באב, ועל פי זה אפשר להבין למה אנחנו עושים בעשור או באב, בתשבו, ואנחנו עושים חמישה עינויים, מה פתאום עושים חמישה עינויים בתשבו? מבחינת חומרה של הטייס, עשור בטבס יותר חמור. שנאמר בעצם היום הזה שמח מלך בבל על ירושלים, כותב אברהם שאם התענית הזאת נופלת בשבת, מתעלים בה גם בשבת. תשבו ממך בשבת לא מתעלים, דוחים את זה לעשרה באב. הוא תענית מבחינת החומרה שלו, מבחינת החומרה של היום, לא נאמר בעצם היום הזה, רק לגבי עשור בטבת, פורשים חזר, כך אומר אברהם, בעצם היום הזה נאמר ביום הכיפורים, ובעצם היום הזה נאמר לעשור בטבת, וניתנים, אנחנו לא נותן לנו עכשיו בשבת, אבל בין בית ראשון לבית שני זה נפל בשבת ויתנו, כך כותב אברהם. התענית היחידה שנופלת ביום שישי, ואנחנו מתחסים לשבת מעונים, למרות שאסור להיכנס לשבת מעונים, זה יעזור בטבת, זה התענית היחידה שחסים מעונים, כי נאמר בעצם היום הזה, גם אם אחד ביום שישי מתענים ביום שישי, כך נפסק להלוכה וכך אנחנו נוהגים. חומרים של חמש העינויים שיש לנו ביום כיפר, יש לנו בתשבו. למה? אומרים המפרשים של המדרש שם, למה? כי במקור זה היה אמור להיות יום כיפר. אז אותו יום כיפר, אותן חומרות של יום כיפר, אנחנו נוהגים בתשרי. זאת הסיבה. אנחנו נוהגים בכל העינויים שאנחנו נוהגים ביום כיפר, לכן, כי התוכנית המקורית של הקדוש ברוך הוא היה שזה יהיה יום כיפר. דרך אגב, ראיתי בכמה מספרים מלקטי החסידות מביאים, שזאת הסיבה שאומרים את הבידויים בפוסה.
יש וידויים שאנחנו אומרים שבנו נכרה בבית ושווה לנו עבודה. מה זה קשור כל זה? מה אתה מזכיר את כל הוידויים האלה? באמת זה המוסר, אתה מזכיר שעכשיו נכרה בבית ואין לנו בית ולא אישים ולא מכויכים ולא... מה אתה מזכיר לזה? תזכיר את זה גם בראש השולב, עכשיו אין לנו ראש השולב ואין לנו עבודו. תזכיר את זה בסוכת, למה אתה אומר את זה דווקא שם? כי המקור הוא שעשור בתשרי, שזה יום הכיפורים, היה אמור להיות במקור תשבו. עכשיו נכרה בסמידוש, אז עבר להיות שום של אבל. עבר להיות שום של אבל, הדוקים, הוא נכרה לתשרי. אותם תזמונים שהיית צריך להגיד, זה נדחה טוב. בקיצור, לא נקלט את הדברים שקשורים לעשור את תשבו, לא נעבר שמחה לשמחה. בכל אופן, זה מה שכתוב במדרש. סוכס היה אמור להיות באיזשהו יום בחודש אלו. כך כתוב במדרש, בחודש תשרי היה אמור להיות רק חג אחד, שמיני עצרת, שמחה סטויבו, היה אמור להיות בתשרי. כך הקדוש ברוך הוא חילק לנו את כל החגים כולם. כיוון שחודו ישראל והעגל, נדחו כל המועדים מתמוז לתשרי, אין עבודו 17 בתמוז, בחג לא תשעו עשור באב, אין לנו באלו סוכס, וכל החגים כולם נדחו לתשרי. כך כתוב במדרש בפרשת מיכה. יוצא שכל דבר יונק ממה שהיה בעבר. נשאלת השאלה, כל החגים, פסח אמרנו, ראש השונה אמרנו, סוכר אמרנו, שבועס אמרנו, יום כיפר יונה, מה קרה בסוכר? מה ציפוסנו? מה קרה? תתבא בחודש תשרי, בקדוש ברוך הוא, תשבו בסוכות 7 ימים, כי בסוכות הושבתי בני ישראל והוציא אותם מארץ מצרים. מה הקשר? מה קרה עכשיו בתקופה הזאת? הטור שואל את השאלה הזאת, והטור עומד תשובה. אם היו עושים סוכות בקיץ, אומר הטור, לא היית יודע שבסוכות הושבתי בני ישראל והוציא אותם מארץ מצרים. למה לא היית יודע? כיוון שבקיץ כולם יושבים בסוכה, אומר הטור. בעבר לא היה מזגנים, לא היה מאווררים, לפני צהריים חזרו מהעבודה, היו נכנסים לסוכה, ויושבים בסוכה, סוכה בחוץ, בגינה, ויושבים שם, נחים, לומדים, כל מה שעושים, עושים שם בסוכה. כמו שאתה מוצא בהרבה מקומות ברחבי הארץ, אנשים שגרים במושבים או דברים כאלה, יש להם מחוץ לבית, יש להם פרגולה, ויושבים שם, אתה רואה את המנדנדות, ושם יושבים לנו אחרי הדאצ'ה שלהם, שם הם נחים. נו, אם תעשה את זה בקיץ, אומר הטור, אז כולם יושבים בסוכה. אז איפה תדע שזה דכר שבסוכות הושבתי בני ישראל הוציא אותם מארץ מצרים? אז לחורף אתה לא יכול לעשות, כי יורדים גשמים. אז התאריך שיש לך, זה תשרי אומר. זה עדיין לא יורדים גשמים, כבר כולם מפרקים את הסוכות כדי להכניסם הביתה, אומר הטור. ועל מילא, אתה יושב בסוכה. זה סימן שהקדוש ברוך הוא הוציא אותם מארץ מצרים, כולם מפרקים ואתה עושה סוכה. אז למה זה בט"ו? אותו דבר אפשר לעשות בט"ו. למה בט"ו? מה יש בט"ו? תעשה את זה מראש חודש חשבון עד זין מהחשבון. זה תאריך מצוין. למה אתה צריך לצופף את כל החגים, תגמור יום כיפר, ואז מיד אחרי זה יהיה לך הפסקה, ואתה תדחה את החגים, יהיה לך שמיני עצרת, יהיה לך בחג הזה, זה רגע לפני עצמו, שמיני עצרת, ואז יהיה לך חג. תעשה אותו מראש חודש מהחשבון, לא יקרה מר, יהיה לך בדיוק חג הסוכות. שם ודאי כולם כבר מפרקים את הסוכות, גם אלה ששכחו, ודאי במחשבון, ואז הם אלה, תוכל לשבת בסוכה, מי ראש חודש מה חשבון, נציין מה חשבון. אין איזה תאריך ספציפי, זה לא שעכשיו ישבנו בסוכה כל השנה, אז זה לא שיש איזה תאריך ספציפי. זאת אומרת, תור, בקיץ אי אפשר לתת לנו את זה, בחורף עדיין אפשר לתת, כי יש גשם. אז ברור זמן שהוא לא גשם ולא חמסין, וזה הזמן, הכי טוב. אז למה אתה צריך לתת לדווקא בט"ו בחודש? על זה הטור לא. בא הגאון מווילנה, ומביא מדרש, איתה במדרש. הוא מביא מדרש, ובמדרש כתוב, שבשעה שעם ישראל עשה את העגל ב-17 בתמוז, נסתלקו להם ענני הכבוד. ענני הכבוד שעם ישראל, קדוש ברוך הוא עטף אותם מרגע שהם יצאו ממצרים, קדוש ברוך הוא הקיף אותם בענני כבוד. קראנו את זה בפרשת השבוע, יסובבנו, יבוננו, אומר רש"י יסובבנו, הקדוש ברוך הוא הקיף אותם בענני כבוד. והדרך אל ענני כבוד האלה שיצאו מיד שעם ישראל יצא ממצרים, אז ענני כבוד האלה הסתלקו ברגע שעם ישראל עשה את העגל. מתי חזרו אותם ענני כבוד? אומר הגאון מווילנה, כתוב, ביום הכיפור אם ירד משה רבינו מן ההר, ובישר להם שהקדוש ברוך הוא מוחל על חטא העגל. הוא מוחל על חטא העגל, והקדוש ברוך הוא ציווה את משה רבינו לצוות את בני ישראל לעשות משכן. משה רבינו אוסף אותם למוחרת יום הכיפור, שנאמר ויקל משה את כל הדעת בני ישראל, אומר רש"י למתי הקיל אותם, אומר רש"י פרשת ויקל למוחרת יום הכיפור עמו, כך כותב רש"י. כותב הקליוקו, ולאסוף את כל עם ישראל, כי אם שחד בלב אחד אפשר רק למוח את יום הכיפור. כך כותב הקליוקו, שכולם עדיין בפרד של העבר והאחדות שיש יום כיפור, כולם היו על קיבה ריקה, ואז כולם מאוחדים, ואז הם אלה, אפשר לאחד אותם, כך כותב הקליוקו. כמה ימים אחרי זה כבר אתה שוכח שאתה נמצא באווירה של יום כיפור. למוח את יום הכיפור אם אפשר להקיא אותם, כך כותב הקליוקו, פרשת ויקל, למוח את יום הכיפור עם עולם. הם הביאו אליו עוד נדבה בבוקר.
משה רבינו מצווה אותם להביא תרומות למלאכת המשכן, ועם ישראל מביא תרומות. מתי? בבוקר בבוקר. כתוב בחז"ל, בשני בקרים הביאו עם ישראל תרומות למלאכת המשכן. בשני בקרים הביאו את הכל. מתי? אם בי"ד הוא אסף אותם, אומר הגאון מווילנה, י"ב וי"ג תשרי הביאו תרומות למלאכת המשכן. י"ב וי"ג. ביום י"ד בחודש תשרי הופך אותם שוב משה רבינו, ואומר רבותיי, לא להביא יותר תרומות למלאכת המשכן. שנאמר, והמלאכה הייתה דיין והותר, יש הרבה, יש עוד אפילו, לא להביא יותר. הברן הגדול שעם ישראל הלך והביא ותרם וזה וזה, הכל נגמר, ביומיים הביאו לדבר בבוקר בבוקר. הירושלמי יוצא מפיילס מעם ישראל. אומרים להם, תראה, בוא ותראה עם ישראל, אומרים להם להביא תרומות למלאכת המשכן, ביומיים הביאים. אומרים להם להביא תרומות לעגל, כולם הביאים. עם ישראל, איפה שאומרים להם לתרום, תורמים, הכל בברן, אומר ירושלמי. בוא ותראה, קוראים להם תרומות, הכל נעשה בבזיזות, במהירות. הם הביאו אליו עוד דבר בבוקר בבוקר. פיילס, כולם מבינים. ומתי נעשה? י"ג וי"ב י"ג. בי"ד אוסף אותם משה רבינו, אומר לא להביא יותר תרומות למלאכת המשכן. והמלאכה הייתה דיין ביותר, יש עוד דבר. ביום ט"ו בחודש תשרי, אומר הגאון מווילנה, מסר משה רבינו את כל התרומות שנתנו לו למלאכת המשכן, מסר אותם לידי עושי המלאכה. כל האומנים שקיבלו אותם לעסוק במלאכת המשכן, מסר להם משה רבינו את התרומות למלאכת המשכן. וברגע שנמסרו התרומות למלאכת המשכן, אומר הגאון מווילנה, חזרו ענני הכבוד להיות מעל עם ישראל. ענני הכבוד חזרו בחזרה. זאת אומרת, הישיבה בחודש תשרי בט"ו בחודש, אותם ענני הכבוד שהסתלקו בט"ו ב-17 בתמוז בעשיית העגל, חזרו בחזרה בט"ו בחודש תשרי. אז זה אומר, זה עננים חדשים, אז למה אתה יושב בסוכה בט"ו בחודש תשרי? אומר הרב מווילנה, כי זה הזמן שבו ענני הכבוד היו. שאלנו, מה קרה בט"ו בחודש תשרי? הרי לחורה לא קרה שום דבר, כל דבר צריך לנהוג מדבר שהיה בעבר. אם לא היה בעבר שיבה שום דבר בחד ותעשה את זה בראש חודש חשבון. אנחנו מבינים, בטח שהיה. ענני הכבוד אומנם ליוו אותם מהרגע שיצאו ממצרים, אבל הם הסתלקו. 125 ימים עם ישראל היה בלי ענני הכבוד. מתי חזרו בחזרה? אומר הגאון מווילנה, בט"ו בחודש תשרי, אז חזרו בחזרה. חזרו בט"ו בחודש תשרי, לכן יושבים בסוכה, בט"ו בחודש תשרי. אלה הדברים של הגאון מווילנה. מה? לא הבנתי. איך יכול להיות שזה כבר היה כתוב שהקדוש ברוך הוא בתוכנית המקורית היה אמור להיות באלול? אז אני שואל אותך, אז איך המדרש אומר שהתוכנית של הקדוש ברוך הוא היה לתת את החודש אלול לעשות את חג הסוכות? פירוש הדבר שהתוכנית המקורית של הקדוש ברוך הוא שזה יהיה בחודש אלול. ורק לאחר שעם ישראל חטא בעגל ונסלח להם, נקבע יום הכיפורים כיום הכפרה, ואז הקדוש ברוך הוא מסר למוישה שהתאריך שייקבע לדורות כיום מחילה יהיה יום הכיפורים. ואז נקבע שחודש תשרי בט"ו בחודש, אז יחזרו ענני הכבוד ואז ישבו בסוכות. טוב, אלה הדברים שאומר הגאון מווילנה. לאחר הדברים האלה, רבותיי, נוכל להגיע, יש איזה ארבע ראיות, אני לא רוצה להיכנס עכשיו כי אנחנו רוצים להגיע לדברים אחרים. אלה הדברים שכתוב בחז"ל, רק מה, יש שאלה עצומה. יש פוסוק בספר נחמיה. פוסוק בספר נחמיה. נחמיה בפרק ט' משבח את הקדוש ברוך הוא על ההנהגה שלו. אמנם ישראל, אתה השם אלוקים, אשר בחרת באברהם, הוצאת מורכדים, ושמת שמו יברום, ומותו צריך לבוא ואין למה לפניך. כל הפסוקים האלה מופיעים בנחמיה בפרק ט'. בתוך הפרק הזה, בפרק ט', יש פסוק אחד. נאמר בספר נחמיה, פרק ט', פסוק י"ח. אף כי עשו להם עגל מסכה. ויאמרו זה אלוהיך אשר אלך ממצרים. אף על פי שעשו עגל מסכה ואמרו אלה אלוהיך אשר אלך ממצרים ויעצו נעצות גדולות. שמונה לסתם, עם ישראל בחטא העגל עשה דברים נוראים, הוא הדחו, היה שם גם גילוי הרייס וגם שיבולטומים, הכל היה שם, כמו שכתוב, ויקומו לשחק, וחז"ל אומרים שהכל היה שם בחטא העגל. ואתה ברחמך הרבים לא עזבת במדבר. אומר נחמיה, עם הרחמים של הקדוש ברוך הוא לא עזב אותם, עשו עגל. את עמוד הענן לא שר מעליהם ביומם להנחותם הטרש, ואת עמוד האש בלילה להעיר להם, ואת הדרך יבחו בה, ורוחך הטובה נתת להזכילה ומנחה לא מנעת מפיהם. אומר נחמיה, הקדוש ברוך הוא, תראה כמה רחמן אתה. העננים לא שרו, לא הענן לבניהם ולא הענן של עמוד האש, שום דבר לא שר מעליהם. הנה יש לך פסוק מפורש מנובי שהעננים לא הלכו בכלל.
אומר הגוי לבינה, עננים השתלקו ב-17 בתמות, וחזרו בתדה בחודש תשרי. אומר נחמיה, העננים לא הלכו בכלל. הנחל לא שם מעלה. אז היה אפשר לומר תירוץ פשוט. העננים הרי היו שבעת ענני קו. כאן כתוב, בעננך לא שם מעלה. יכול להיות שהכוונה לענן שישר להם את הדרך, הוא לא הלך מעלה. עמוד האש שאיר להם את הדרך בלילה, הוא לא שם מעלה. אבל העננים שהקיפו אותם ועשו להם כבין סוכה, יכול להיות שזה כן מסתלק. לא כתוב פה בעננים לא שם מעלה, כתוב בעננך. יש לו של יוחד. עננך יכול להיות שהכוונה לענן אחד שישר להם את הדרך. יש לו בחדר שענן אחד שהלך לפניהם ישר להם את הדרך, וענן אחד בלילה איר להם את הדרך. אז יכול להיות שזה הכוונה. אז אם ככה מכאן אין כל כך שם. אבל מה אני יכול לעשות? כשמצאתי מדרש. המדרש בפרשת סוכה מביא, בפרשת סבולו, מביא את דברי בלעם. אומר המדרש, מה אקוב לו כבועל ומה אזום לו זעם השם. אומר בלעם, מה אני יכול לעשות עם עם ישראל? אני רוצה לקלל, לא הולך. מה אקוב לו כבועל ומה אזום לו זעם השם. רוצה לקלל, לא הולך לי. מה אני יכול לעשות? אומר המדרש, משל למה הדבר דומה? אמר בלעם. משל לליגיון שמרד במלך, קבוצה של ליגיון מרדה במלך. האם ראית מצב כזה שהמלך משאיר אותם ככה כמו שהם לא עושה להם שום דבר? המלך מיד מטפל בהם, הורג אותם על המקום. בואו ראה, הקדוש ברוך הוא, עם שלם אומר אלה אלוהיך ישראל אשר אלוך המלך מצרים, לא רק שהוא לא עושה להם שום דבר, הוא מנחה לו מנת מפיה, הקדוש ברוך הוא ממשיך לספק להם אוכל, ממשיך לרדת מן, ולא רק שממשיך לרדת מן, כתוב בירושלמי, שעם ישראל לקחו את המן ונתנו לעגל לאכול, אין להם שם לתת להם לאכול חציר. לקחו מן, אמרו לו, בוא תאכל זיו שכינה שנתקשב, תפיח את דבש, אכל כפם, בוא העגל תאכל משהו, נתנו לו לאכול. בשוער הר טוב כתוב שלא עגל אחד היו, 13 עגלים, כך כתוב בשוער הר טוב. עגל לכל שבט ושבט ועגל אחד דימוס מרכזי. לכל שבט, שכל אחד המגד, יהיה אחד מרכזי, שלכל אחד משלו ועוד אחד מרכזי. נותנים להם לאכול מהמן, ולא בוא תאכל, לחם אביל עם החליש, תאכל בבקשה, יש לך פה אוכל, תאכל לאכול מהאוכל הזה. ומנחה לא מנעת מפיה, אתה יכול ברגע אחד, אין אוכל יותר, ואל תראו מי זה אלה אלוהיך ישראל אשר אלוך המלך מצרים, והקדוש ברוך הוא ממשיך לתת להם מן. בואו ראה, אומר בלעם, שהקדוש ברוך הוא יכל להסיר מהם לפחות את המעטפת, המעטפת החיצונית שנקראת ענני הכבוד, היו הולכים בחמצין, היו יודעים מה זה הקדוש ברוך הוא, ממשיך לספק להם עננים, ושבעת העננים, אומר המדרש, מקיפים אותם בדרך, תורים מהם את המכסה, שילכו בחמסים, שום דבר. ליגיון שמרד במלך, כלום ראית המלך שממשיך לספק לו את כל מה שהוא צריך, נותן להם מזגן, נותן להם מן, איפה ראית דבר כזה? אז בלעם אומר, לו, אז איך אני יכול? מה אקוב לו כבועל ומה אזום לו זעם השם? אני רוצה לקבוע בו, אני לא יכול לעשות שום דבר, ממשיכים ללכת כרגיל. נו, אז תגיד, יש לך סתירה בין בילום לבין הגוי מבילום. הגוי מבילום ובילום, מסתום יש הגוי מבילום הצודק. בילום אומר שהגוי ברוך הוא לא הסתירה לנקבות. והגוי מבילום אומר שהגוי כן הסתירה לנקבות. נו, אז יש לך סתירה בין שניהם. אבל זה לא בילום. זה מדרש שמביא את דברי בילום. המקור של המדרש זה פסוק בנחמיה. מה שקראנו עכשיו בעננך, הוא לא לוקח את זה כענן אחד. הוא לוקח את זה כענן, הוא לוקח את זה כשבעת ענני הכבוד. המדרש לא לומד את זה כענן אחד. על פי מה שכתוב כאן, פירוש הדבר שענני הכבוד לא שרו. אם הם לא שרו, אז חדר ביקושי לדוסטל. על מה אתה יושב בסוכה ב-15 לחודש תשרי? יושב בראש חודש חשו. על פי הגוי מביא לה, כי אז חזרו ענני כבוד, אז הישיבה בסוכה בסדר גמור בזה פעם בחודש תשרי. אבל חוץ מזה, מה פתאום אתה יושב בסוכה? השנה מצאתי מתנה נפלאה, יצא לאור ספר חדש שנקרא דולה ומשקה. דולה ומשקה זה ספרים שכתבו התלמידים של הרב יעקב אורביץ, ראש ישיבת אופקים, זה לצדיק לברוכת. היה שיחות שהוא היה אומר לישיבה, הוא אומר לבני החבורה שם באופקים, והוציאו לאור את הכתבים שלו. נכתב לי להשאיר ילדים, והדברים שלו הם הם זיכרונם, ושם הוא כותב לספר דולה ומשקה, בעמוד ק"ח, הוא מביא את השאלה מהנובי, הוא לא מביא את המדרש, הוא שואל תימא, אז הילרא כהן מבינה. במדרש כתוב מפורש, כי בנובי כתוב בננחה, עוד אפשר לעשות עם זה משהו. במדרש כתוב מפורש, כי כל העננים, הכוונה לשיבת העננים. הוא עונה תשובה נפלאה, הוא משתמש בחסם סויפר, וחסם סויפר חופף לדברי הגוי מבינה, ושניהם ביחד משתלבים בצורה נפלאה. פשוט דבורים נפלאים ויוצאים. החסם סויפר בדרושס,
למופיע בדפים של הדרושת בדרושי החסם סופר, במדומני עמוד מונגימי. שם כתוב, החסם סופר שאל שאלה, למה נשים לא יושבות בסוכה בחג הסוכס? למה לא יושבות? אז כולנו יודעים לגעת תשובה מיד לומר, שזה מצוות עשה של מן גרומה. מצוות עשה של מן גרומה, נשים פטורות. אף אחד שהגמור לומד את זה גם מכל האזרח, שנשים פטורות, אבל כולנו יודעים, מצוות עשה של מן גרומה. שואל החסם סופר, מצוות עשה של מן גרומה, זה רק רלוונטי בשעה שנשים לא היו באותו הנס. אם נשים היו באותו נס, אז אין מצוות עשה של מן גרומה. כמו שהן חייבות בארבע כוסות, כי הן היו באותו נס, כמו שהן חייבות במיקרו מגילות, כי הן היו באותו נס, וחייבות בהדלקת נר חנוכה, כי הן היו באותו נס, ביציאת מצרים גם הן היו באותו נס, באותם עננים שאנחנו ישבנו, גם הן ישבו. אם הישיבה בסוכה זה זכר לענן הכבוד, אז כולם ישבו בענני הכבוד. אם ככה, נשים חייבות במצוות סוכה. למה אתה פותר נשים? כך שואל החסם סופר. עונה החסם סופר תירוץ מדהים. אומר פשוט מאוד. למה אתה לא חוגג את זה שעם ישראל אכל מן? יום אחד, בחודש כסלו, עם ישראל נחגוג, יאכלו זיו שכינה שנתגשם, יעשו צפיר את דבש בצורה של מפתח, שזה סגולה לפרנסה, כי זה סגולה מועדית. זה סגולה למה? מה נזיר לכם אביר עם אכל איש? כתוב בחז"ל, בספרים הקדושים כתוב, שכל האוכל שאוכלים בערב יום כיפר, כך כתוב, זה אוכל שלא מעין האכילה של המן שאכלו במקום. כך כתוב בחז"ל, והאוכל הזה כמה שתאכל, המצווה היחידה שהקדוש ברוך הוא אומר, תאכל מה שיותר, כתוב שמלי בבן איש חי כתוב, שצריך ליטול שש פעמים ידיים בערב יום כיפר, שש פעמים צריך ליטול ידיים, שש סעודות. כך הוא כותב. אם כתוב בינתם את נפשותיכם בתשעה בערב, ובתשעה ולא בעשרה ומחזר, כל האוכל בתשעים, עליו כתוב כאילו אתה בטענת תשיעי בעשירי, אתה צריך לאכול תשיעי, זה שלוש סעודות. בעשירי הרי אתה לא אוכל גם שלוש סעודות, אתה צריך לאכול שש סעודות, כפול, גם בשביל תשיעי, גם בשביל עשירי. מפורט יוסף, לך ליטול ידיים שש פעמים. בליל, בערב, ברוך השם, יש אנשים כנראה שמסוגלים, אבל איך אתה יכול לבשר את הגוף שלך, להתבשר ולהתבהם בשש סעודות? כתוב בספרי החסידות, בכמה וכמה ספרים ראיתי את זה, שזה הכוונה היא, כתוב וראיתי בכמה ספרים, מביאים את אותו רעיון, שהאוכל שאוכלים בערב יום כיפר, זה האוכל של זיו שכינה שנתגשם כמו שאוכלים. זה מהלך שלם להסביר את הדברים, זה לא פשוט, כי אנחנו הרי יום כיפר הופכים להיות מלוכים, אבל בשישה דברים כתוב בחז"ל, כתוב בגמרא במסכת חגיגה, בשלושה דברים אנחנו דומים לבהמות, בשלושה דברים אנחנו דומים למלאכים, אומרת הגמרא בחגיגה, בשלושה דברים שאנחנו דומים לבהמות, כתוב בחז"ל, שאנחנו אוכלים ושותים כבהמה, פרים ורבים כבהמה, ומוציאים רעי כדהמה, כך אומרת הגמרא בחגיגה. ביום כיפר אנחנו בשישה דברים דומים למלאכים, למה? כיוון שאנחנו לא אוכלים ושותים כבהמה, וגם איסור פיר ורי וגם מלח, לא פרים ורבים כבהמה, והדבר הנוסף גם לא מוציאים רעי. וגם הרעי שיוצא, זה רעי שיוצא ממן. אם זה יוצא ממן, אז מלאכי השרת הרי אוכלים מן. והמושג הוא שבמן לא היה רעי. אז האכילה הזאת, שאוכלים בערב יום כיפר, הרעי הזה כבר לא נחשב. גם מי שיצא זה לא נחשב כרעי. אתה פה בשישה דורים למלאכים. כדי להגיד, בואו כשאין פה מלכוס את בקול, אתה תוכל להיות בן אדם, אתה צריך להיות בחינה של מעלה. אתה צריך להיות מנותק מכל האכילה הזאת. אתה צריך לאכול אוכל בתשיעי, שהאוכל הזה הוא מן, שזה בכלל לא שייך לתחום של הבשר, ולכן אתה יכול להגיד בור שם כל מהחוץ לא יום מועד. כי זה השירה שרק מלאכים יכולים להגיד אותו. כדי להגיד את השירה הזאת, אתה צריך להגיע לפסגות של מעלה. בקיצור, זה האוכל הזה שנקרא מן. אתה לא עושה לא זכר למן, ואתה לא עושה זכר לבעירה של מריה, אתה עושה זכר לענני הכבוד. מה פתאום אתה עושה זכר לענני הכבוד? מה קרה? על נחידו עצמו יש על זה עשר תשובות. ואנחנו לא ניכנס לתשובות של אחידו, נאמר מה שאומר החסם סופר. עושים חג, אומר החסם סופר, בדבר שנתנו לך ולקחו ממך. נתנו לך ולקחו, אתה עושה חג. אף אחד לא עושה סעודה אחרם ומברך הגויימל. מה אתה עושה הגויימל? אתה עושה הגויימל אם אתה היית בריא. עכשיו אתה צריך לנסוע כמו נצטרך להיכנס לבית חולים ולצא. אתה עושה הגויימל. אז מה קרה? נתנו לך את הבריאות, אתה מחזירים לך, אתה אומר הגויימל, אתה עושה סעודה, אומר נשמה, ברוך השם, אתה מודה לקדוש ברוך הוא. הודעה על הדבר שלקחו ממך והחזירו לך. מן אומר, מהרגע שיצאו ממצרים, היה להם אוכל, לא היה חסר להם אוכל. מהרגע שניתנו, לא ניקח מהם אפילו רגע אחד, זה מה שאומר פי, זה מה שאומר פי נחמיה. הוא מנחה לא מנעת מפיה. בעירה של מרים אף פעם לא פסק. מה כן פסק? ענני הכבוד פסקו. ענני הכבוד נלקחו להם ב-17 בתמוז, וחזרו בחזרה, בט"ו בחודש תשרי, זה מה שאומר הכל מבינה. אומר החסם סופר, יש לך טעות. העננים אף פעם לא עזבו, העננים תמיד היו, אלא מה?
אומר רש"י, ויזנב בך כל הנפש האלים אחריך. אומר רש"י, מה זה ויזנב בך כל הנפש האלים אחריך? כל מי שחטא, הענן זרק אותו החוצה. כל מי שחטא, הענן פולט אותו החוצה מחוץ לענני הכבוד. זאת אומרת, החוטאים נזרקו החוצה מחוץ לענני הכבוד. אומר חסם סופר, תשובה פשוטה מאוד. אם העננים היו זורקים החוצה מחוץ לענני הכבוד, אומר, מי שחטא בעגל, נזרק מחוץ לענני הכבוד החוצה. ב-17 בתמוז, כל החוטאים היו מחוץ לעננים. אבל נשים שלא חטאו בעגל, שנאמר אישה בכל אלה לא מצאתי, אף אישה לא חטאה בעגל. אם אף אישה לא חטאה בעגל, אז הם תמיד היו בעננים. אם הם תהיו בעננים, אז אין להם מה לחגוג. על מה אתה חוגג, אומר חסם סופר? אתה חוגג על דבר שלקחו לך והחזירו לך. אבל אומר ענני הכבוד, מהאנשים לא נלקחו. אם העננים מהם לא נלקחו, כי אישה בכל אלה לא מצאתי, אף אחד לא אמר אל אלוהיך ישראל, אז הם תמיד היו. אם הם תמיד היו, אז מה יש להם לשבת בסוכה? כמו שאנחנו לא חוגגים מן, ואנחנו לא חוגגים את הבאר של נריה, ואנחנו לא, הם לא חוגגות גם את העניין של ענני הכבוד. לכן הם לא יושבות בסוכה. כך אומר חסם סופר. אני לא בדקתי את זה, אבל ראיתי פעם אחד מקיף לתלמיד חסם סופר, שהוא הורה לנשים, אף על פי שנשים מברכות על לולב, במצוות התשע הזמן גם הן מברכות, על שיבה בסוכה הוא אמר להם לא לברך. הן יושבות בסוכה, אמר להם לא לברך. אמר להם מלך, מה לברך? כי אתם לא שייכות את המצוות. כך הייתי אחד, אני הייתי צריך לבדוק את זה בפנים, ראיתי את זה שבוע שעבר, אני לא מדקתי את המקורות של זה, כך הייתי אחד לתלמיד חסם סופר, שהורה לבני ביתו, נשים גם יוכלות בסוכה, ואנחנו פוסקים שעל מצוות התשע הזמן גם מברכים, הן לא מברכות על שיבה בסוכה, כי בכלל הוא בבחר שלו. כך ראיתי שהורו צריך לבדוק את הדברים. אם ככה יוצא, כותב הספר דוי לאומשקה, תוכל להבין טוב מאוד. אומר הגוי מבין, העננים הסתלקו ב-17 בתמוז, וחזרו בחזרה בתתבה בתשרי. הבאנו כאן שכתוב לא ככה. הבאנו שכתוב בנורים, שהעננים היו. הבאנו את המדרש שאומר בלעם, העננים היו. אם העננים היו, אז מה אתה אומר לי שהם הסתלקו וחזרו? אז לא פשטו שהעננים הסתלקו. אומר נחמיה, העננים היו. העננים היו כל הזמן. אלא מה? כל אלה שחזרו בעגל נזרקו מחוץ לעננים, אז עליהם לא היה עננים. מה קרה בתתבה בחודש תשרי? על פי מה שאומר חסם סופר, בתתבה בחודש תשרי, העננים כיסו גם אותם. יוצא שאותם אנשים שהיו מחוץ לעננים, מתי? הם היו מחוץ לעננים, מאז שנזרקו ב-17 בתמוז, חזרו בחזרה בתתבה בחודש תשרי. יוצא שהעננים, באמת כמו שאומר לחניה, כמו שאומר בלעם הרשע, אומר שהקדוש ברוך הוא לא סילק את העננים, נכון שהוא לא סילק את העננים. על מה הוא לא סילק את העננים? מאותם אנשים שלא חטאו בהם. האלה שחטאו היו מחוץ לעננים, מתי זה חזר עליהם? חזר עליהם ב-17 בתתבה בחודש תשרי. אומר הגוי מבין, לכן יושבים בסוכה, מי יושב אותם הגברים שחטאו? אז ישאלו אותי, אז למה שבט לוי? למה שבט לוי יושב בסוכה? שבט לוי הרי לא חטא בהגל, אז זה כבר עשו לא כלום, לא יכול להיות שחלק ישבו בסוכה וחלק לא ישבו, אז מלך הסוכה גם לשבט לוי לשבת בסוכה. השאלה אם מברכים על זה או לא מברכים על זה, אז כנראה שאצלהם זה לא מתפתה של דמן גומר, לכן יושבים בסוכה. פסוק את חמש או פסוק את נכון, עובר גם לשתי השיטות. למה לא? אין קהל תשובה מנה, הם לא חטאו. אבל התשובה היא בגלל שהם לא מיחו. היו צריכים למחות, כמו שאומר הרב חיים אחר. לא מיחו, עליו הכתוב כאילו עשה, כמו שבו חשה איתם חסד, למרות שהם לא מיחו, השאיר אותם עלי הכבוד. זה לא, זה לא שאלה, זה כבר הרב חיים הכתוב. פסוק אני צריך, סוכה אני בוודאי שצריך, שגם את בתריך. כן, זה מה שאני אומר, וזה התריך מובן טוב מאוד, התעסוקה היא... אבל לביא, הכל, לפי כל השיטות זה מסתדר טוב. אלה הדברים שכותבים רבותינו, ואם ככה יש לנו ביור למה אנחנו יושבים בסוכה, אז ממילא, יש לנו פשט חדש, שאלנו מה יקרה בתתבה בחודש תשרי, התתבה בחודש תשרי, על פי הכל מבין החזרו על עני הכבוד, על פי החסם סופר, על עני הכבוד בכלל לא הלכו, רק האנשים שחטאו נפלטו מעל עני הכבוד, התתבה בחודש תשרי הוא חזר לחסות אותם, אז יש לנו תשובה, מה העניין של ישיבה בסוכה. בי לעמוד במיישר. אה? בי לעמוד במיישר. למה? במייסר, הוא זרק כמה ימים, אז מה זאת אומרת? אתה אמר לו כבר, הקדוש ברוך הוא יכל לסלק גם מהאנשים את העננים, כיוון שאנשים לא מיחו ובעליהם שעשו את העגל. אז הוא יכל לסלק את העניין. למרות שהם לא מיחו, הקדוש ברוך הוא הנה, חוץ מזה, מי לומד מצווה ליישב. אלה הדברים שכתובים בדברי רבותינו, אלה הדברים שכתובים בדברי רבותינו. עד מתי השיעור? אני רק לא יודע. אין שיעור. אה? לא, זה לא ככה, אין כבר שיש. אה, שיש? לא. נשתדל בעזר השם, וכמה דקות לומר עוד יסוד אחד.
היום אנחנו עושים שילוב בין החסם סבר לבין הגואל מבינה, אני רוצה לעשות שילוב בין הגואל מבינה לבין האדמו"ר מקלויזנר. גם זה צריך. אז בוא אני רוצה ללכת על יסוד נפלא וגמורה במסכת סוכה. בגמורה במסכת סוכה, אומרים חז"ל, שהישיבה בסוכה, והשמחת בית השואבה הייתה שמחה גדולה, אני אשתתף בשמחה הזאת. כתוב שרק חסידים ואנשי מייסה היו משתתפים בשמחה הזאת, שמחה מאוד מיוחדת. שישיבות כותב הרמב״ם, שסנהדרין, ושם כל העם היה רק רואה. השמחה הזאת הם היו רואים, לא היו משתתפים. רק חסידים ואנשי מעשה, הרמב״ם מונה ראשי ישיבות ואנשי סנהדרין, הם היו עושים, ושם כל העם היו משתתפים. השמחה הזאת לא הייתה לעמי הארץ. בשמחה הזאת היו משתמשים גם בעבוקות, חוץ מכלי שיר, כמו שכתוב כאן, כולם היו מנגנים, כתוב ברמב"ם שכל מי שיודע לנגן מביא את הכלי שלו ואיתו מנגן, אבל כתוב כאן שהיו רוקדים עם עבוקות של אור, היו להם עבוקות של אש ואיתם היו שמחים. כותב כאן רש"י, בעבוקות של אור זורקים אותם כלפי מטה, רש"י מלמד אותנו איך עושים עבוקות של אור, אם אנחנו לא יודעים, אז רש"י היה מאמין שזורקים את זה למטה, רש"י אומר זורקים את זה למעלה, לא תחשוב שזורקים את האבוקות של אש למטה, אומר רש"י זורקים את זה למעלה ומקבלים אותה, ויש שפקיעים לעשות, זה לא דבר פשוט, כי תקיע את הדבר הזה. מה עושים? אומר רש"י, יש שפקיעים לעשות כן בארבע אבוקות או בשמונה, וזורק בזו ומקבל בזו, וזורק בזו ומקבל בזו. רש"י אומר, שמע, זה לא שאתה תופס רק עם יד אחת ותופס לא, אתה רוצה לזרוק בזו ולקבל בזו, ויש שפקיעים לעשות את זה בארבע או בשמונה. בגמורה במסכת סוכה בדף נ"ג אומרת הגמרא, אמרו עליו הרבן שמעון בן גמליאל, שהיה שמח שמחת בית השואבה, היה נוטל שמונה אבוקות שלו, וזורק אחת ונוטל אחת, ונם נבוט זו בזו. חוץ מזה גם היה משתחווה עם שתי גודליו, אקרובטיקה. כאן כתוב, שואל הקדוש ברוך הוא, אני לא מבין. לא היה משהו ביניים, נשאר פעם בחתונות, יש אנשים שיודעים לעשות שמחה, ויודעים לעשות, להשתמש בכל מיני כלים, לשמח לבבות, אז הם נוטים דברים ונזרוקים באוויר. אז בהתחלה מתחילים עם שתיים. זה להראות ששתיים, שתיים, כלי לא יכול, שתיים, נו, אחרי זה מכניסים עוד כלי אחד, כבר שלוש, מתחילים יותר גם ארבע, אחרי זה לוקחים לו עוד אחד, כבר חמש, ואחרי זה שש, ואחרי זה גם עושה מתחת לרגל. בקיצור, כשהוא מגיע לשמונה, הוא יודע לעשות לשמונה, הוא כבר חגיגי, הוא משהו רציני. הוא אומר השילה, בבית סמינדוס לא שיחקו, או בארבע או בשמונה, אין משהו באמצע. שואל רק, לא יודע בורגרי, אין אפשרות לעשות לשש, או ארבע או שמונה, מה קרה? רק ארבע ושמונה, מה קרה? אם מישהו יודע רק לעשות בשתיים, הוא רוצה להשתתף בשמחה הזאת, לא, אתה רק שתיים, לך תתאמן. מי מתאמן? ראשי שיבת. מי אתה יודע, ראשי שמע, אתה עדיין לא יכול לתת לריקוד הזה. אתה ראשי שיבת, אתה לא מספיק מושר עם הלכידים, אתה לא יודע אבא, אתה אל תיכנס למעטים. נו, מתי יש לראשי שיבת זמן להתאמן? הלכידים האלה זה לא תפוחים, אתה מתאמן, תפוחים אסור, אבל אתה תעשות מפלסטיק. אז תתאמן בבית שלך, אחרי שתדע, תתאמן במלפידים. מלפידים זה לא כוסות, זה ארוך כזה, זה מש, זה אפשר להיות מסרב, אבל זה כמו פיוס. או בארבע או בשמונה, שמחה גדולה. שואל רק, לא איזה בוגר, אבל מה קרה? למה או ארבע או שמונה? שעה שש, אני לא טוב. לא, יש עוד. בכל אופן, אז בוא נראה יסוד נפלא. מהיסוד הנפלא הזה נוכל בעזר השם להבין מה שכתוב בדברי רבותינו. הגאון מווילנה מביא מישנה. המשנה נמצאת במסכת סוכה. אומרת המשנה במסכת סוכה, בשעה שאדם יושב בסוכה ויורדים על הגשמים, מתי מותר לעזוב את הסוכה? אומרת הגמרא, מי שתשרף המקווה, ברגע שהאוכל מתקלקל, עוזבים את הסוכה. אדם שיושב בסוכה ויורדים על הגשמים, אומרת הגמרא, משל לעבד שבא לנזוק כוס לרבו, ורבו שופך לו את הבחנים. כך כתוב. אומרת הגמרא, בדף כ"ט, שכאילו האדון אומר לו, אי אפשי בשימוש שלך, לא רוצה את השימוש שלך, אל תשתמש פה בסוכה, צא מפה. זה מה שהקדוש ברוך הוא אומר. כל אחד קורא את הגמורה הזאת, הגמורה הזאת פלא, המשנה הזאת. למה זה פלא? בגלל שלא מצאנו דבר כזה. חשב אדם לעשות מצווה ולא עשה. מה לעשות בכתוב? כאילו עשה, זה מה שנאמר. אדם בא לשלח יונה, בא לשלח היונה, היונה ברחמה. ושמע, הקדוש ברוך הוא לא רוצה שתשלח יונה, לא רוצה. באת להתעטב בטיטי, ומשכאלה שמתעטים כמו כנשר יאיר כמו, לוקחים כנפיים ומעיפים לכל הכיוון. נתפסנו הטיטית באיזשהו מקום, ונחתכו החוטים. נחתכו, הקדוש ברוך הוא לא רוצה שתתעטב. לא רוצה, הקדוש ברוך הוא לא רוצה את הטיטית. להפשט, הקדוש ברוך הוא לא רוצה שתתפרע, תעשה את זה באלימות פעם, ואז הוא ייקבע. למה אתה אומר שחושב אדם לעשות מצווה ולא עשה? אלא כתוב, כי לא עשה. אם ככה נשאלת השאלה, למה בסוכה נאמר דבר כזה?
אדם יושב בסוכה, ובכוח הוא שולח לו גשמים, ובכוח הוא לא רוצה שישב בסוכה. ובכוח הוא רצה להוריד דשא. היה חקלאי אחד שמאוד רצה גשם, וביקש בבית פרסקי, הריבונו של עולם, מדוע מחיים שהיא יכולה בבקר. הוא בחק כמו שצריך, ובכוח הוא הוריד לו גשם. נכון שזה לא בעיתו ולא בזמן. לא, מעלה לבא כתוב, אילו הקדוש ברוך הוא רוצה לזרוק אותו, אי אפשי בשימושך, הקדוש ברוך הוא לא רוצה שתהיה בסוכה. מי ששם לב, מי שלא מביאה סתם דוגמה, משל לעבד שבא למזוג כוס לרבו, ורבו לקח את מה שהוא מזג לו ושפך לו את הפנה, שפך לו פתאום על פנה. לא כתוב משל לעבד שבא להביא כוס יין לרבו, משל לעבד שבא למזוג כוס לרבו. מה זה למזוג כוס לרבו? מזיגה של כוס לרבו פירוש הדבר, שהרב מחזיק את היין ביד. היין נמצא אצל הבעל הבית, רק הוא בא מביא איתו מים כדי לשים בתוך הבקבוק של היין, כדי שהמים, היין היה חריף מדי, אז הוא בא להוסיף על זה מים. הוא בא להוסיף מים כדי שיהיה לא יהיה חריף כל כך. והבעל הבית תופס את הכוס של המים, זורק לו את זה בחזרה. הוא רוצה להישאר עם הכוס של היין בידיים שלו. זאת אומרת, המשנה לא סתם כך בחרה את המשל. בואו נגיד לה, מה נונחת? שאלה נוספת, אפשר להיכנס לזה בעומק, אבל מי שיסתכל, ימי הדינים לא הסתיימו עליו. אמנם צעקנו לפני כמה ימים וחותמנו בספר חי וחותמנו בספר פנות לרחן קולו וכולנו ברוך השם כתוב יצא בת קול אמרה לך אכול בשמחה לחמך ושתה ולדוב ילנך ברוך השם עשו סעודה גדולה במוציא יום כיפר אבל כתוב בחז"ל שהדינים עוד לא הסתיימו הדינים אמורים להסתיים רק אחרי שנה רבה זה הסיום תסתכלו בראשית חוכמו תסתכלו בסדר היום של רבי מקיר משה בן מקיר כולם אומרים שהדינים לא יתאמו, בימים האלה ימי תשובה, צריך להיות בהירה וכחת, בימים האלה הם ימים שאדם צריך להיות בשמחה, אבל בשמחה משולבת עם עירה, דברים נוראים שכתוב במפורשים על הימים האלה. ואנשים שככה, טוב, לא ניכנס, מי שיותר יעל שם בפנים, הדינים עדיין לא יסתיימו. אם הדינים עדיין לא יסתיימו, זו שאלה שנשאלת, אז איך אתה יכול להיות בשמחה? מה השמחה הגדולה? כתוב שלוש פעמים שמחה נאמר בחג הסוכה, מה שלא נאמר בשום חג, ושמחת בחגיך, והיית אך שמח, ושמחתם לפני השם אלוקיכם שבעת ימים. אומר המדרש שפרש הסמור, לא תמצא שמחה. לא תמצא שמחה, אומר המדרש, לא בראש השונה ולא ביום הכיפורים, וגם לא בפסח. בפסח לא תמצא בו שמחה שבו נידונים על התבואה, אנשים לא יכולים להיות שמחים. בראש השונה ביום כיפר אין שמחה, כי אנשים רועדים מה יהיה בדינם. איפה נאמר שמחה? בסוכת, כיוון שיצאו בדימוס, יצאו בחנינה. אומר המדרש, חוץ מזה שכבר מן הקציר, וחוץ מזה שזמן הבציר, וכל הפירות בבית, וכל התבואה בבית, השלוש פעמים שמחה נאמר שם. גם כנגד זה שיצאו בחנינה, וגם כנגד זה שיש להם גם הכל. אבל איך אפשר להיות בשמחה אם הדין עוד לא יסתיים? מן מסירת הדינים לשלוחים, זה מה שאתה אומר בראש השונה, אחרי תקיעת שופר, ותוציא כאור משפטנו. מתי יוצא כאור משפטנו? הוא יוצא לו שנה רע, ואז יוצא כאור משפטנו. השאלה שנשאלת היא, איך אתה יכול לשמוח כשעדיין הדינים לא נחתמו? בא הגוי מבינה ואומר שבבית הדינים לא הסתיימו. הקדוש ברוך הוא, שהוא אב הרחמן, נתן לך את האפשרות לזכות בדין. אמר לה, תשמע, היות והדין לא הסתיים, אני נותן לך שני דברים אלימים, שני דברים אלימים, חזקים מבחינת הזכויות שלהם, שיאפשרו לך לתת זכאי שלושה לרעת. מה עם שני המצוות? ארבע מינים וישיבה בסוכה. סוב הסמכות לפניך, זה השבע המצוות שמפיקות את החגים האלה, והחגים האלה, המצוות האלימות שיש בחג הזה, מאפשרות לאדם לעבור את החג. אלה המצוות שיש לנו. אומר הגאון מווילנה, דבר נפלא ביותר. מקור הדברים מופיע בארי הקדוש בפרי עץ חיים, כותב בארי הקדוש. בסוכה ישנם שני שמות שמקיפות את הסוכה. שני שמות משמות הקדוש ברוך הוא נמצאות בסוכה, ושניהם שמות של רחמים. שם הוויה, שמספרו 26, ושם אדנות, א' ד' נוניות, שמספרו 65. אנחנו לא אומרים הוויה, הוא שמו נכתב ואינו נקרא, הוא נכתב כהוויה ונקרא כאדנות, אבל שני השמות ביחד, אם אתה מחבר 26 ו-65, כותב הארי הקדוש, מספרו 91. 91 זה גימטריה סוכה. סוכה, סמך פח, חפי, כותב הארי, זה הגימטריה שלה, ולכן הקדוש ברוך הוא אמר לשבת בסוכה, בסוכה חופפים זה צילה ומאמנותה, שם חופפים שתי שמות של הקדוש ברוך הוא, שניהם מידות של רחמים. ואומר הגאון מווילנה, זה מה שהמשנה אומרת לנו. משל לעבד שבא למזוג כוס לרבו, כוס גימטריה 86. 86 גימטריה אלוקים, אומר הגאון מווילנה. אלוקים, לא בקוף אלא בהי, גימטריה שלו 86.
86, זה גימטריה של מידת הדין. משל לעבד שבא למזוג כוס לרבו, האדון מחזיק בידיים שלו את היין. היין זה מידת הדין, כידוע לכולם שאדם שפותח בקבוק יין בשבת, כותב הזוהר הקדוש שאתה לוקח את ההדחה של הכוס, את המים, המים שאתה מדיח את הכוס, תמיד ישפוך בראש הבקבוק למעלה. למה? כי המים זה רחמים, אומר הזוהר, ואתה שם את הרחמים על הדינים, הדינים זה נמצאים ביין, לכן אתה שם את המים עליו כדי להגדיר את החסדים על הגבורות. נדות המזרח נוהגים שלוש פעמים לעשות את זה, עירוב של מים ויין, נוהגים להוציא טיפה שלוש פעמים בתוך המזיגה כדי לערב חסדים לגבורות, שלא יהיה יין לבד, כי זה מביא מידת הגבורה. אומר הגוי, משל לעבד שבא למזוג כוס לרבו, הרב מחזיק ביד את הכוס, הכוס למגמטריה האלוקים, מה הוא בא? הוא רוצה למתק את הדינים שנחתמו עליו בראש השנה ביום הכיפורים. אז מה הוא עושה? אומר הקדוש ברוך הוא, כנס לסוכה, שהסוכה קרה בגימטריה 91. איזה שמות ישנה בסוכה? שם הוויה ושם אדנות. כנס לסוכה בתוכו, שב בסוכה, שהסוכה שכולה מיד עשרה חמים, שב שמה ותהיה נמצא ממידת הדין שהגימטריה אלוקים. אבל אם הקדוש ברוך הוא לא רוצה שתשב בסוכה, כי הוא לא רוצה שאתה תנצל במידת הוויה ומידת האדנות, הוא לא רוצה שתנצל, אז מה הוא עושה? שופך עליך גשם וזורק אותה החוצה. הקדוש ברוך הוא נתן אפשרות להינצל במידת הדין בסוכה, אז מה הוא עשה כדי להציל אותך? לזרוק אותך החוצה, הוא אומר לך, אני לא מרשה לך לשבת בסוכה. לכן כתוב משל לעבד שבא למזוג כוס לרבו. מה זה למזוג? האדון מחזיק נגדך את מידת הדין, כנס לסוכה ותנצל, תנצל, אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא מרשה לך להינצל. לכן הוא זורק אותך החוצה, בשביל זה שיש לך גשם, הוא זורק אותך החוצה. לכן אומר הגאון מווילנה, לא תמצא את זה בשום מצווה אחרת. עכשיו אדם לעשות מצווה ולא עשה, מה לא כתוב כי לא עשה? אבל בסוכה אומר, שם זה לא קשור לגופה של מצווה, כי הסוכה זה בא להציל אותך ממידת הדין, והקדוש ברוך הוא לא רוצה אותך שם, לא רוצה שתנצל מידת הדין, אני רוצה מידת הדין תקיפה נגדך. לכן הדגש הוא משל לעבד שבא למצוא כוס לרבו. אמר אדמו"ר מקלויסבורג, על פי זה נוכל להבין, הוא מביא את הגאון מווילנה, הוא אומר, על פי זה נוכל להבין טוב מאוד מה היו עושים בשמחת בית השואבה. שמחים במה שהקדוש ברוך הוא נתן למים התחתונים אפשרות לעשות מיסוך המים. כל השנה עושים מיסוך היין. בחג הסוכס עושים מיסוך המים. מה עושים במיסוך המים? מנסחים מים על המזבח. מים זה רחמים. מה עושים חסידים ואנשי מעשה עושים? לוקחים אבוקות של אש. אבוקות של אש זה אבוקות שמסמלות דינים. ומה הם עושים? מסמכים בשמחת בית השואבה, שהיא שמחה של מים של רחמים. לוקחים אבוקות של אש, ריבונו של עולם, את מיד הסדין שיש לדינו חס וחלילה, שהקדוש ברוך הוא ימתק את זה, בניסוך המים שמנסים על המזבח. לכן היו עושים דווקא עם אבוקו של אש. ככה הוא אומר, ככה נוכל להבין, אומר הקדוש ברוך הוא, למה זה או ארבע או שמונה? כי מה השמות של הרחמים? אלוהים אומר זה חמש אותיות. אז אל תעשה לי חמש אבוקות. תשתמש רק בפעמיים אותיות של ארבע. או שם הוויה, שהוא מיד עשר רחמים, או הוויה ביחד עם אדנות. אז יכלו לשחק, הוא אומר, או בשם של אבא, שזה שם הוויה, או בשם הוויה ואדנות שנמצאים בסוכה. יזכנו הקדוש ברוך הוא, ששם הוויה ושם האדנות שנמצאים בסוכה, יגנו עלינו לפתקא טבא ונשמה של פיית משיח תדכנו ובאור ימינו.